caffè, eh? Questo qui sta... Questa. Ma, הוא נמצא בנהריה, הוא עושה הכל, הוא מראה ילדים, הוא. אנחנו פה יושבים, אין לנו מה לעשות, כלום אין מה לעשות. תקועים, אין לי מי לדבר אפילו. מה זאת אומרת אין לי מי לדבר? דבר איתי. על מה אני אדבר איתך? דבר על זה, למשל, שאין לנו עם מי לדבר. אבל על זה דיברנו כבר, לא דיברנו. נכון, נכון מאוד, נכון. טוב, מה עכשיו? מה עושים? עכשיו, שים לב, עופרה חזה. מצוין, אני נוסע אליה. רגע, אין צורך, מוני. שלום. סליחה, כאן זה התחנה לעופרה, סליחה, עופרה חזה, בבקשה, אורך.